השבוע בסדר חברתי. על ההצטרפות לאמנות ג'נבה בטרם הקמת המדינה. רק שתדעו שישראל הודיעה שהיא מתחייבת לאכוף את אמנות ג'נבה עוד לפני שהיא הייתה מדינה. תחנות כוח מבוססות גז, בעד ונגד. הטענה הזאת שהתחנה הירוקה היא במונחים גלובליים ולא במונחי מיקרוסביבה. כיפות גיאודזיות למחוסרי דיור בתל אביב. מי שתורם כסף קונה דום לבן אדם שגר ברחוב. עבדתם בעסק משפחתי, לא בטוח שתזכו לקצבת זקנה. הוא אומר לה, את עבדת, אבל לא התקיימו יחסי עובד ומעביד לפי כללים שהוא קבע. אירועי 1 במאי מתחילים כבר מסוף השבוע. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. עוד בטרם הועלה החשש מפירוק הרשות הפלסטינית, נחרדו מנהיגי המדינה בשבועות האחרונים מהצטרפות הרשות הפלסטינית לאמנות הבינלאומיות. האמנות לזכויות אדם שעליהם חתם אבס מטילות על הרשות הפלסטינית חובות לכבד את זכויות האדם של הפלסטינים ושל מי שהרשות באה איתם במגע. אך מסתבר כי אמנות שנועדו לשמור על זכויות אדם נתפסות על ידי ישראל והתקשורת שמלווה אותה כדבר מאיים. אז מי עוד ביקשה להצטרף לאמנות בינלאומיות לפני הקמתה? לא קשה לנחש. רק שתדעו שישראל הודיעה שהיא מתחייבת לאכוף את אמנות ג'נבה עוד לפני שהיא הייתה מדינה. זאת אומרת, היישוב שלח הודעה לצלב האדום עוד כמה חודשים לפני שהייתה המדינה, והודיע שאנחנו לוקחים על עצמנו שלא יכלנו לחתום, אנחנו לא היינו מדינה. התחייבנו וולונטרית, לקחנו על עצמנו את ההתחייבויות של אמנת ג'נבה. מפתיע? כנראה שלא. לרגל יום כדור הארץ שחל השבוע, הנה זווית נוספת למה שנראה לנו ירוק וסביבתי. תחנת כוח מבוססת גז. נדמה שיש פריחה של תחנות כאלו בזמן האחרון. מי מקדם אותן ומי בעצם היה רוצה לגור ליד אחת כזו? על כך בכתבה המרכזית. חורף 2008 בחוף פלמחים היה גשום וקר. גדרות מתכת שצצו בניון תחמו את האתר שבו עמדו לצקת כפר נופש לרווחת העשירון העליון. באוהל סחוף רוחות התמקמה זדי לוצינג, ילדה בת 17. היא לא תיתן שירסו לה את החוף. קשה להניח שהיזמים המקושרים הדירו שינה מעיניהם גם כשהוקם מטה המאבק להצלת חוף פלמחים. חורף 2014, הגן הלאומי בפלמחים, חורשות הצנחנים. גשם לא היה כאן השנה, אבל בפארק התעשיות הסמוך, יזמים זריזים מטפחים את מה שנתפס בעיני רוחי כפטרייה רעילה בדמות תחנת כוח שעלולה להרוס כאן את הכל. לא רק אני, תושב המקום, חרד לעתיד הבית והשמורה. גם אורן יגנה, מהעיר הסמוכה, חושש. קבענו להיפגש מתחת לגשר בכניסה לשמורה. לא ידענו כמובן מה עומד להיחשף לנגד עינינו כבר בדקה הראשונה. ברגע שהגענו לנחל ראינו בעצם איזשהו גוף נופל לתוך המים, ואז התחלנו בציפור שפגע בקו מתח מעלינו ופשוט צנחה למים. תחנות כוח מונעות בגז הן כנראה האלדורדו החדש של היזמים. הם צצות בכל מקום. גם כאן בכפר מנחם גילו לחרדתם תושבי הרחבה שבחלום על בית פרטי צמוד קרקע בין נוף פסטורלי ושקט מסתתרות כמה ארוגות מאשונות ואין בידם דבר שיכול למנוע זאת. הובא לידיעתנו שיזם פרטי עומד להקים כאן תחנת כוח מופעלת גז עם גיבוי של סולר. זה פחות או יותר בגודל של תחנת רידינג. אנחנו נגד. נגד הקמת התחנה? נגד, בוודאי. מצוין, אנחנו מארגנים מאבק, יש לנו כאן דפי החתמה. התחנה עומדת לקום קרוב מאוד לבתי מגורים. השמורה הירוקה היפה הזו שמהווה את אחת הריאות הירוקות האחרונות שנותרו פה באזור המרכז. תודה. תצליחו. תודה רבה.
באביב 2008 החוף בפלמחים כבר רמה אדם. פסטיבל ניו אייג' כמיטב המסורת. גם אם התקשיתי להאמין שזה מה שיעצור את הדחפורים והבטון, יכולתי בינתיים ליהנות מהנוף האנושי, מוזיקה טובה ומעשן המתוק שבאוויר. חשוב לציין שתחנות כוח המונעות בגז הן טובות יותר לסביבה. הן פולטות פחות מזהמים וגזי חממה מתחנות פחמיות, משך הקמתן מהיר וזול יחסית, והן נחשבות למתקדמות מסוגם בשוק האנרגיה. אבל עדיין, אף אחד לא רוצה לקום בבוקר ולגלות שתחנת כוח עומדת לקום בחצר האחורית שלו, מתקדמת וירוקה ככל שתהיה. הטענה הזאת שהתחנה הירוקה היא במונחים גלובליים ולא במונחי מיקרוסביבה, ועבור הסביבה הקרובה כאן, שזו שמורת טבע, זה יהיה אסון אקולוגי בעצם. יש פה דגים שבעצם נודדים מהים, זה דג שנקרא בורי, וזה דג שבעצם הוא חייב את השפח של הנחל בשביל להתרבות. ברגע שמשנים פה את הטמפרטורה, מספיק מעלה אחת או שתיים, כבר הבית גידול הזה לא יהיה מתאים בשבילו. בגלל הדברים האלה אנחנו באים למנוע את התחנת כוח שעתידה לקום פה. אמנם הקורמורן המת לא הקריב את נוצותיו הבוהקות על קידוש השם, אבל הוא בהחלט סיפק לנו המחשה אכזרית וכואבת לסכנות הכרוכות ביער של מתח גבוה העומד להימתח מעל השמורה. כל פגיעה הכי קטנה בצינור של גז יכולה לשחרר כמויות כאלה של גז לאוויר, כאשר ברדיוס של קילומטר וחצי סביב אותה נקודת פגיעה יכול להתפשט ענן שיכול להיות דליק, וכל הצטה של סיגריה, טלפון, יכולה לגרום לפיצוץ אדיר כאן בכל האזור. ועל כן ברוב העולם המערבי לא ממקמים תחנות כוח, בטח ובטח לא סמוך ליישובים. תושבי המועצה האזורית באר טוביה וקריית מלאכי נאבקים כבר 7 שנים נגד הכוונה להקים תחנת כוח בין מפעלי הדשן והכימיקלים הנפיצים שבשטחם. בניגוד לכל סבירות תכנונית וההתנגדות של כל הרשויות הנוגעות בדבר, הוועדה לתשתיות לאומיות מאשרת את הקמת תחנת הכוח במקום, באזור שנחשב לאחד מהמסוכנים בארץ, וזה עוד לפני הקסאמים שנופלים פה מדי פעם, או הסכנה שטומנת בחובה תחנת כוח מונעת בגז. האינטרס הציבורי פשוט נרמס פה ביד גסה לטובת אינטרס של גורמים פרטיים, בעלי און וקשרים בשלטון. זה הסוף פסוק של כל הסיפור הזה. זאת ידי לוסטיג, שאמרתי לכם, ילדה בת 17, היא התחילה את המאבק, אני ועוד מספר אנשים אחרי יומיים שהתחילה אנחנו הצטרפנו אליה. זה מאבק שנמשך קרוב ל3 שנים, שרק לפני מספר שבועות קיבלנו בעצם את החותמת הסופית שניצחנו את המאבק ולא יקימו פה כפר נופש. דוח מבקר המדינה מ-2012 קבע בצורה חד משמעית שניתן היתר כבר לדי תחנות כוח פרטיות מופעלות גז. זה הולך לעלות לצרכן הישראלי מיליארדים כל שנה. מבקר המדינה צפה את זה ב4-6 מיליארד שקל בשנה. העוף הזה קומורן, הם ברגע שהם מכירים את הבן בת זוג, הם נשארים כזוג כל החיים. במקרה אנחנו רואים פה את הבת זוג שלו, שיושבת על החוף ממול על החוף החולי. הקורמורן כמשל, מי שלא הבינה את הנמשל, עומדת עכשיו עבודה ומיותמת על הגדה השנייה של הנחל, מבלי לדעת לאן לפנות. כשפרסמה חברת IES הודעה לברוסה על כוונתה לבנות תחנת כוח בפלמחים, זינקמנה יותר ב-200%. אנחנו מדברים פה על רווח של משהו כמו 80 מיליון שקל בשנה, פחות או יותר, מהנתונים שיש בידינו. פשוט בוננזה ליזם דבר כזה. מבחינת המדינה שנותנת לו את כל ההטבות ואת כל העלויות הנוספות, אז אין רווח יותר טוב מזה ליזם. אם בחורף השחון הזה צאתה תחנת כוח אחת בפלמחים, אז באביב הנצה תחנת כוח גדולה כפליים במושב השכן נטעים. מי הולך להרוויח כאן בגדול? התשובה אני מניח די ברורה, אבל גם די ברור מי הם המפסידים. צרכן החשמל הקטן כנראה שלם יותר, אבל מנגד יהיה לנו הרבה יותר אור לראות איפה עמד פעם עץ ולאן נעלמו הפשוש והתנשמת. כפי שנאמר בכתבה, דוח מבקר המדינה מ-2012 הצביע על האינפלציה בתחנות כוח מבוססות גז ועל הסכנה שבכך.
מעל מחוסרי הדיור שבמתחם ארלוזרוב בתל אביב הוא אחד הגדולים בארץ, ובכל יום נוספים דיירים חדשים. הדחפורים שבונים את הרכבת הקלה יגיעו בקרוב גם אליו. עד אז מספר פעילים חברתיים התארגנו כדי למצוא פתרון ראוי יותר למחוסרי הדיור. אלו כיפות מחסה שנראות בעצם כמו חצי כדור, והן נותנות את היכולת להתכסות מפני גשם, מפני האלמנטים, והדבר הכי חשוב זה שזה גם מבחינת המרחב, שזה מאפשר, מרחב מחיה הוא הרבה יותר מרווח. אפשר להגיד שאין עם זה בעיות, אבל בגדול זה איכשהו הגדיר את המרחב, ואפילו נותן איזו תחושה של יותר הגנה וכאלו. אפשר להגיד בגדול זה משפר. זה עמיד ברוחות וגשמים? כן, עמיד ברוחות וכל מיני כאלו. אפשר להחליף לו את הכיסוי של כיפה ולהתאים אותו לקיץ, ועוד הפעם להחליף ולהתאים לחורף. במעל, 9 כיפות גאודזיות שהוקמו עבור מחוסרי הדיור בעלות של כ-1,000 שקלים לכיפה במימון תרומות. מי שתורם כסף קונה דום לבן אדם שגר ברחוב, ואז זה עושה משהו לאנשים שקוראים על זה בפייסבוק, ולאט לאט אנחנו מגייסים את הכסף ככה. השלב הבא מבחינת הפעילים הוא רכישת פאנלים סולאריים עבור דרי המעל ושיתוף פעולה עם סטודנטים בטכניון להקמת כיפות גאודזיות משודרגות. את חושבת שהמיזם הזה עשוי להתרחב למקומות נוספים? אני מאוד מקווה. זה לא חייב להיות רק באלוזרוב. יש אלפי הומלסים במדינת ישראל וצריך לפתור את הבעיה הזאת. בהחלט כמה רגעים אופטימיים עד שהמעל יפונה בגלל עבודות התשתית לרכבת הקלה. ומדיור לפנסיה. אנחנו נוטים לחשוב כי אם נשלם דמי ביטוח לאומי כל עוד אנחנו עובדים, נזכה לקצבת זקנה ביום פרישה. לאחרונה, סירב הביטוח הלאומי להעניק קצבה זו למי שעבדה בחברה משפחתית. עורכת הדין שייצגה אותה סבורה כי המקרה מייצג עוד עשרות אלפי עובדות ועובדים במשק. מדובר בעובדת שעבדה 11 שנים בחברה של בעלה. היא עבדה בפועל, היא הייתה מזכירה יחידה בחברה במשך 11 שנים, שילמה דמי ביטוח, מס הכנסה, הוצאו לה תלושים כדין, והיא סברה שהזכויות שלה שמורות. כשהיא הגיעה לגיל זקנה, גיל 62, היא פנתה לביטוח הלאומי וביקשה קצבת זקנה. הוא אומר לה, את עבדת, אבל לא התקיימו יחסי עובד ומעביד לפי כללים שהוא קבע, ולכן אנחנו רואים את העבודה שלך במשך כל השנים האלה במסגרת עזרה משפחתית. את עזרת לבעלך. ולכן את לא עובדת על פי חוק הביטוח הלאומי, ואת גם לא מבוטחת על פי חוק הביטוח הלאומי. הביטוח הלאומי יכול היה לידע את המעסיקים. דעו לכם שאם אתם מעסיקים עובד שהוא קרוב משפחה, אלה ואלה הכללים שאתם צריכים לשמור עליהם כדי שהם יערכו מראש. לאור הסירוב של הביטוח הלאומי להכיר במערכת יחסים של עובד מעביד במקרה זה, דרשה עורכת הדין מנגל מהביטוח הלאומי החזר רטרואקטיבי לפרמיות ששולמו על ידי העובדת במשך כל 11 שנות עבודתה בצירוף ריבית. הביטוח הלאומי מסרב להחזיר את הכספים, והוא מציב תנאים שאין לו שום סמכות בחוק, כמו למשל, תתקנו את כל דוחות החברה ל-11 שנים אחורה. מה לעשות שאי אפשר לתקן? קודם כל, זה לא סמכות של הביטוח הלאומי. ביטוח הלאומי הוא לא רשות המיסים, אין לו סמכות לדרוש תיקונים, ואין לו סמכות לתקן דיווחים, ולהתנות את ההחזר בדיווחים כאלה. ומה גם שאי אפשר לעמוד בתנאי הזה, וכך אנשים מוותרים על הזכויות, הכספים נשארים בכיס הביטוח לאומי, וזאת השיטה. עד למועד סגירת המהדורה לא נתקבלה תגובת המוסד לביטוח לאומי. ב-1884 קבעה פדרציה של ארגוני העובדים בארצות הברית את 1 במאי 1886 כאולטימטום. בדרישה להגביל את יום העבודה ל-8 שעות. דרישת הפועלים לא נענתה והם פתחו בשביתה שהידרדרה להפגנות, בהן נהרגו 60 מפגינים ו7 שוטרים. בעקבות ההפגנות הפכה התנועה הסוציאליסטית את הדגל האדום לסמלה הרשמי, לזכר דם מעמד הפועלים שנשפך. מאז 1890 מצוין יום זה כיום הפועלים הבינלאומי במדינות רבות. אצלנו השנה, התהלוכה המסורתית של ה-1 במאי תתקיים השבת, 26 באפריל, בשעה 10 בנצרת. הסעות מיפו, תל אביב ומחיפה.
תהלוכה נוספת תצא מכיכר רבין בתל אביב ביום חמישי 1 במאי בדרישה להעלות את שכר המינימום ל-30 שקלים לשעה. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.